תכלס, זו תקופה של חופש. אז למה לא להתקרבל בשמיכה עמוק עמוק בתוך הקורסה וזהו? להישאר שם תקועים להרבה זמן. איפה הבעיה? אם תמשיכו לשבת בספה, בקורסה, בכיסא, בחלומות, שום דבר רציני לא יקרה. אולי כן יקרה משהו, לא תזהו את עצמכם בעוד חודש, חודשיים. באמת, הממדים יהיו, הבית יהיה קטן, צריכו לעבור דירה. אני רוצה להגיש לכם היום את חלק ב', חלק השני של סדרת המתיחות, להגמיש את כל מה שצריכים להגמיש. כמובן, זה אלה תרגילי בסיס, אבל מי שיעשה אותם רציני, משהו טוב יקרה, הכל ישתחרר, הכל יצא ונעבור את הזמן הזה בנוסף לעוד כל מיני דברים בשלום. יהיה אפשר לברוח בגמישות, חייבים להגמיש, למתוח ולשחרר. תזכרו, פחד, חרדה, דיכאון, קיבוץ, שנת חורף. התרחבות, עורקים, התרחבות, כל העסק של מלמעלה עד למטה. אחד הדברים הכי חזקים? מתיחות. יאללה בואו נתחיל, מה יש לדבר? ובואו נתחיל עם מתיחות לברכיים, סיבוב לצד אחד, סיבוב לצד שני. אפשר להכניס אוויר כשאשר עושים לצד אחד, ואז מוציאים אוויר מהפה לצד השני. גב ישר. עכשיו מתיחות, כל החלק הפנימי. רגליים החוצה, עכשיו כפות רגליים לאמצע. פעם יורדים לצד ימין, פעם לצד שמאל, רגל מתוחה. שתדעו שהגב יהיה די ישר. כפוף אבל ישר. כף רגל, שמאל מונחת על הרצפה לגמרי. אצבעות לשמיים, אצבעות החוצה ופנימה. רגל ימין כולה על הרצפה, גב ישר, אצבעות לשמיים, אצבעות אחורה, אצבעות פנימה. אפשר לעשות יותר לאט, להקדיש יותר זמן, זה רק דוגמה מה שאני מראה פה. זה פותח את שריר החבלים מאחורה. מנסים להביא את כל החזה לכיוון הברך. ננער את הרגליים, משחררים את כל השרירי החבלים מאחורה, ובכלל, קרסול של רגל שמאל, ימינה, שמאלה. ואחורה. ראש קדימה להוציא אוויר, במידה ולקחתם אוויר, ואם לא, תקחו אוויר. שבת אחורה, נהרגע. ומתיחה למותניים וירחיים. קרסול של רגל ימין. לוקחים אוויר ואז עם הראש לברך מוציאים אוויר. מתיחה לגב, משכב אחורה. ושוב מתיחה לירכיים ומותניים. לנסות להביא את הברכיים לרצפה. ואם לא, תביאו את הרצפה לברכיים, גם שיטה. פתיחה לשרירי השוק.
השרירים מקדימה של הרגליים גדולים. ושחרור, בגב התחתון מי שואף קנקים. צד שני, להוציא אוויר. ואולי עכשיו יצא קנק. פתיחה לשרירים מאחורה, לתאומים. כל תזוזה משנה משהו. בדקו מה עובד אצלכם. רגל החוצה, מאחד פנימה, בצד שני. ושפגעת. וזהו, תודה רבה שהייתם איתנו. ניפגש בסרטון הבא, תזכרו להתאמן, כי אף אחד לא יעשה את זה בשבילכם.